אז הליכות ג'יין מתקיימות, כמו שמתקיימות בבאר שבע, מתקיימות ברחבי ערים, בערים ברחבי העולם. ההליכות הן תמיד בחינם, לקחו תמיד בחינם, והמובילי ההליכה, אני ואלי ותמנה עושים את זה בהתנדבות, ככה כל המובילי ההליכות בכל שאר המקומות. ההליכות מתקיימות בתחילת חודש מאי, לזכרה של ג'יין ג'ייקובס. היא נולדה אגב ביום סאורו, מיי דה פורט, כן? מיי דה פורט בדיוק. והיא הייתה עיתונאית בניו יורק, שיא הפעילות אני חושב היה בשנות ה-60, שהתנגדה לתכנון העירוני, שהוא היה מאוד מוטה רכב פרטי, וביקשה להחזיר את המיקוד של התכנון העירוני חזרה להולך הרגל. עכשיו, יש פה כמה מתמידי הליכות ראיתי, אז בטח שמעתם הרבה על ג'יין ג'ייקובס, אבל אני הולך לחשוף פרט על ג'יין ג'ייקובס, שרק פה תשמעו, אפילו מזל לא מכירה את הפרט הזה, איפה מזל? מזל פה? כן, כן, אפילו, כן, אפילו מזל לא הודעת את זה על ג'יין ג'ייקובס, עכשיו שימו לב, אוקיי? זאת ג'יין ג'ייקובס, אוקיי? בסדר? זאת, אני גיליתי שג'יין ג'ייקובס היא בעצם אמא שלי עם משקפיים משונים, אוקיי? בבקשה. בדיוק! שימו לב, את זה לא תשמעו בשום... בשום הליכה אחרת, אוקיי? רגע, תסתובב שאתה רואה. בבקשה? רק טבעי שעיר תרצה לצמוח. יש גם לחצים מאוד גבוהים, כי המדינה הזאת היא כל הזמן מדינה שגם קולטת מבחוץ וגם הגידול הטבעי הוא מאוד משמעותי, ולכן עיר צריכה לגדול, ואף אחד לא מתפתח עליה. אין ספק שהמקום הזה צריך לשמש את העיר בצורה שונה ממה ששימש עליה. התוכנית זה לא נכון שאין בה קישורים. התוכנית, כפי שהתוכנית, לא היום עם החומות, אלא תוכנית פותחת. יש פה מעברים מימין לשמאל, משמאל לצפון עד דרומה ומערב. השאלה, מה נשאר פה בתכנים? והבעיה היא שאם ניקח את הבניין של העירייה, שפה יעשו לו גשר, שני, כדי שיעברו בקלות מהעירייה הנוכחית לכאן, הבינה היא, יחד עם מכון התקנים, היא תהיה אזור תעסוקה. גם כן, בניינים מאוד מסיביים, תכף אני אפתח בכל זאת את המפה. החלק הזה אמור להישאר, המבנים. ופה מתחילה הבעיה, וגם העצים אמורים להישאר, וגם פה מתחילה הבעיה. הבעיה היא לא העצים, והבעיה היא לא המבנים. מהלך השנים אחד ישכחו. יעשו איזה פינה לזכר מה שנעשה פה, אבל מה שנעשה פה נמצא בתוך הקרקע. אותם צמחים שאנשים מדענים תרבטו ופיתחו והשקיעו עשרות מיליוני שעות עבודה כדי שאותם גנים, שבעצם מה זה הגנים? זאת הצמחייה שלהם פה, תיתן מענה לעולם שיעשה יותר ויותר אהב, דבר החשוב. בגדול, הערך האמיתי שנמצא פה זה הצמחים. אותה צמחים מגנים שרק במדינת ישראל הצליחו לתפץ אותם ולהפוך אותם לכלי גם כלכלי. ומה שהכי בולט לפניכם זה באמת החוכמה. לא משנה לאן נוסעים היום, החוכמה נמצאת בכל מקום. אז הטעות שמי שחושב ששיגור זה לשמור בניינים, או בגלל שיש להם חובה, כי יש חוב לשמר עצים, נכון שזה זכר חשוב, כל אחד בפני עצמו, אין לי ספק, אבל זה ישמר. יש רשימה, הוא בא, זה לא ישמר. עליו שלך ולהתכונן. זאת אומרת, השימור של המקום הזה על ידי כך שבבניינים האלה, לפחות חלקה, ימשיכו לעשות שם איזשהו מפגש בין סטודנטים ואנשים ויעבירו להם את המורשת של המקום, אולי המשך מפגש של חלקה. הקולגה שלי, דוקטור אבינועם לר, זכרונו לברכה, היה במקסיקו, הוא רואה את הזקנים בכפר במקסיקו, מורידים את הפרחים היבשים של הסברה. הזקנים בכפר לוקחים שני פרחים, שמים בכוס של מים רותחים ושותים את זה. כמצן החמיד למחלות, הרבה. כל מיני שמים.
קודם כל, איפה מגדלים את הצאצאים? יש לנו פה חמש חממות דומות לאלה, שם אנחנו מגדלים את כל ההכלאות, את צאצאים של ההכלאות שעשינו, ובודקים צמח, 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 צמח. מתי הוא פורח, כמה הוא פורח, אם הוא מסוגל להפרות את עצמו, כי מצאנו 10% שכן יכולים להפרות את עצמם, וכמה פירות הוא נותן לשנה, מה גודל הפירות, מה הטעם שלהם, מה חיי מדף שלהם, ומתוכם בררנו זנים שרשומים היום כזנים פטנטיים של האוניברסיטה. יש לנו עוד 3 שכנראה יצאו השנה, אם הם יותר טובים מהזנים הקיימים, אנחנו רושמים אותו כזן פטנטי של האוניברסיטה. שניסה לגדל אותם, והוא קיבל 40 טון משני דונם, אני לא טועה עם המספרים. משני דונם, 40 טון כאלה, הצליח למכור 2 בלבד לחנויות של צמחונים, והרים את הידיים. זהו, זה הסוף של הגידול הזה בארץ. נופליטוס, נופליטוס. ובמקסיקו תבואו לרופא עם סוכרת טייפ 2, ייתנו לכם לאכול 100 גרם ביום של נופליטוס, ואומרים שהסוכרת מאוזנת. אם חקלאי מוכן להתחיל לבוא ולגדל, יקבל ממני את החומר הגנטי שיש פה, שטיפחנו אותו מאז 1984. אין אף אחד שמוכן לעשות את זה. כאן המקום להקים מרכז מבקרים, מרכז מצוינות לתלמידים ולסטודנטים, להשתמש, לנצל את הידע העצום של פרופסור מזרחי וחוקרים אחרים, לגדל חוקרים, ילדים חוקרים נוספים כאן בבאר שבע, כי מכאן תצא תורה, מכאן תצא החקלאות, מכאן תצא התשובה למשבר האקלים, למשבר המזון ולמשבר המים,